דקה ישראלית. השבוע על רשתות חברתיות. והפעם אני מחפש אותך. בשנת 1996 החליטו ארבעה צעירים ישראלים להמציא פיתוח טכנולוגי במרשתת, האינטרנט, שבאותם ימים הייתה בחיתוליה. הם ביקשו לפתח מוצר שהם עצמם ירצו להשתמש בו, במחשבה שמרבית הגולשים דומים להם. בתוך כמה חודשים השיקו הארבעה תוכנה שאפשרה דרך מהירה וישירה לקבל ולשלוח מסרים ברשת. כך נולדה ICQ, שלוש אותיות באנגלית שהגייתן ברצף בקול מביעה את המשפט "אני מחפש אותך". הייתה זו התוכנה הראשונה שאפשרה לגולשים להתכתב זה עם זה בזמן אמת. בשנת 2001 הגיע מספר המשתמשים בתוכנה ברחבי העולם ל-100 מיליון. אולם הצלחתה של ICQ הובילה את ענקיות המרשתת כמו מייקרוסופט ויהו לפתח תוכנות דומות. וכך במהלך השנים ICQ דחה. וכיום משתמשים בה בעיקר ברוסיה ובמזרח אירופה. זו הייתה דקה ישראלית על רשתות חברתיות ואני מחפש אותך. הגישה ענת קורול. כתב עידו ליפסקי. ייעוץ מדעי הדוקטור יובל דרור.